אהלן, מזמן מזמן לא התראינו, עברו עליי כל מיני דברים שהשאירו אותי שקטה יותר, ואנחנו היום ב-30 ביולי, ואנחנו רואים את האלים מסתכלים עלינו מהאולימפוס ובודקים איך אנחנו נגיב לכל המעברים, לכל הטרנזישנס, לכל הדרמות שהולכות להתרחש השבוע, בשמיים הנוטרינים שלנו. היום ב-12 בצהריים השמש נכנסת לשער 33, שער הנסיגה, שער הפרטיות, ומקורקעת בשער ההזדקקות או הרצון, שער 19. שער 33, שער הפרטיות, שער הנסיגה, שער בגרון, אנחנו עדיין ברבע הטרנספורמציה ועדיין חווים את כל הקולות השונים של הגרון, והשער הזה היה בסביבתנו, וכמה פלנטות עברו ונתנו לנו לטעום ממנו, ועכשיו השמש עומדת לשהות פה 6 ימים. זה הקול בגרון שאומר אני זוכר, זה הקול שמחובר אל הג'י סנטר, לזהות ולשער 13, שער המאזין, וביחד יוצרים את ערוץ הבן החוזר, הפרודיגל, הבן השב, שזה עיצוב של עד. ובאמת הקול הזה, זה הקול שהוא מאוד מזכיר את שער הסטימולציה, שער הגירוי ה-56, בגרון שגם שהיה לו מזמן בשמש, שמספר את הסיפורים, אז גם שער 13 הוא סטורי טלר, הוא מספר סיפורים, סיפורים מתוך החוויות שלו שהוא זוכר, ומתוך הסיפורים שהוא היה עד אליהם והוא זוכר אותם, וגם פה הזיכרון מתערבב עם החוויה האישית ועם התקופות של הרפלקשן, כן, השער הזה לא סתם נקרא ריטריט, השער הזה, הקול הזה והמהות הזאת של האנרגיה צריכה להיכנס פנימה כל פעם שנגמר סייקל, כן, זה המעגל הקולקטיבי החישה, כן, האבסטרקטי שהוא בנוי על סייקלים, אז כל פעם שנגמר מחזור, נגמרה התנסות, מסתיים לו סייקל, אותו עד צריך לפרוש פנימה, לפרטיות שלו, לריטריט שלו, ולאבד, to reflect, לאבד בתוכו את החוויה לפני שהוא משתף את הסיפורים. וכמובן שכאשר הוא משתף שוב, אז יש ערבוב של החוויה הפנימית, של מה שהוא ראה, של זיכרון, של המצאה, זה המעגל הקולקטיבי, המעגל הקולקטיבי יחישתי, כן? ואנחנו לא מדברים פה על לוג'יק, אין פה עובדות, יש פה התנסות שתורמת לחינוך של הקולקטיב, להתנסות הקולקטיבית. מה שעוד יפה בשער הזה, שזה הקול שיכול להוציא את הסודות פנימה, שער המאזין, 13 הוא השער של הסודות, כולם מספרים לאנשים האלה סודות, אבל אם אין להם קול לדבר, אז הם לא תמיד משתפים את הסודות האלה, לא מגלים אותם. ושער 33, שיש אנשים שיש להם את 13, ואז זה יחבר אותם ויאפשר להם לגלות את הסודות, כמובן רק אם זה מתאים, אתם זוכרים, זה סודות. קיצור, יהיה לנו הרבה סיפורי סיפורים והרבה זכרויות ושיתופים, כן? זה מעגל שמילת המפתח שלו היא שיתוף. שער 19 בשורש זהו שער מהמעגל השבטי, זה הדלק to approach, הדלק לגשת, לפלרטט עם האחר כדי למצוא את את המשאבים הנכונים, כדי למצוא את בן זוג המתאים, כדי למצוא את התמיכה הנכונה, כן, אנחנו מדברים על מעגל שבטי, זה דלק מאוד מאוד חזק, the gate of flirting, כן, הוא מפלרטט, זה חלק, שער 19, שער הרצון או ההזדקקות, הוא חלק מערוץ הרגישות, מערוץ הסינתזה, הייצוב של רגישות, שהוא גם ברמה הזוגית, הוא נקרא, הניקניים שלו זה החתן והכלה, אז באותו 19 מושיט את ידו ומחפש לו את הבן זוג, או את התומך, או את
המשאבים הנכונים, כן, זה השאר, אנשים עם שאר 19, דרה תמיד אמר שהם צריכים שהמקרר שלהם יהיה מלא, כי מדובר פה על הצרכים הבסיסיים של השבט, כן, אוכל, סקס, מחסה, אז יהיה מעניין השבוע, תסתכלו, אם, כמובן, תמיד, תמיד חשוב להסתכל, אם השערים שמופיעים בטרנזיטים מתחברים לכם ישירות לדיזיין, אז הולך להיות ממש מעניין, ואם לא, אז לפעמים, תכף תראו, יש דפוסי התנאיה קולקטיביים השבוע מאוד מאוד מעניינים, אז יכול להיות שידלק לכם השורש, או ידלק לכם הסקרל, תכף נראה איך זה עובד. מה שעוד קורה, אמרנו שיש המון המון טרנזישנס, אז הנודס זזו לקו השני, ה-confusion וה-doubt, כן, הבלבול והספק, כבר לפחות לא יטריפו אותנו ב-trial and error, בניסוי והטעייה וה-bonds made and broken, אז יש לנו עכשיו קצת שקט עם הקו השני, זה עדיין בלבול ועדיין ספק, אבל לפחות קצת יותר מכונס פנימה. ונוס נמצאת בשער טיפשות הנאורים, שער ניסוח הנסחאות, הניסוח הנוסחאות, והיום היא נמצאת בקו שנקרא שקרן, אז תוכלו לשים לב על השקרים המעניינים שירוצו באוויר. ושער 47, שער הנפילת הסימונים, כמו שאני קוראת לו, oppression, דיכוי, עובר לימים הקרובים לקו האהוב עליי ביותר, futility, חוסר תוחלת, רמת הדיכאון והדיכוי ותחושת חוסר התוחלת יהיו חזקים בימים הקרובים, אבל זה לקראת שינוי, אז קודם כל בואו נעריך את שני הערוצים שאנחנו מקבלים מהטרנזיטים במיינד, כי זה עומד להשתנות. זאת אומרת, יופיטר תכף יזוז, ועוד כל מיני דברים יזוזו, אז הולך להיות מעניין, בואו ניתן לה כמה ימים הקרובים את הכבוד המגיע למיינד, כן? מה שקורה מחר, מהבוקר, זה שהירח נכנס לשער אי הפעולה, כן? Keeping Still Mountain, כן, שער 52 בשורש, אנרגיית הפורמט הלוגית, ויחד עם שבתאי יוצרים את ערוץ הריכוז, וזה כמובן מדליק לנו את השורש, כן, הזכרתי מקודם את שער 19, שאנחנו עכשיו נחוש אותו כמו שצריך, וכמובן את פלוטו בשער השאפתנות, בואו נסתכל על זה, מה עוד קורה באותו יום בו זמנית, אז יש לנו את 59 שמרקורי נכנס אליו, כן, שער ההפצה, שער המיניות, ואז כל ההידלקות הזאת של השורש והסקרל הולכים להרגיש מאוד חזק לכולנו, דפוס התנאיה קולקטיבי, אז הולך להיות ריכוז אנחנו נתרכז בהזדקקות, בשאפתנות, במיניות, בכישורי העוצמה ובצמיחה, כל הנושאים האלה שנמצאים בסקרל ובשורש, זה יהיה חזק לכולנו, ומרקורי ב-59 זה אומר שגם נדבר על סקס, נדבר על מיניות, כמה ימים, בואו נסתכל על זה. בראשון לאוגוסט, תראו, זה פשוט מדהים מה שקורה, בראשון לאוגוסט, בלילה, עד לפנות בוקר, הירח יהיה בשער ההתפתחות, development, שער 53, בשורש שייצור לנו את אנרגיית הפורמט הקולקטיבית האחרת, היה לנו אנרגיית ההיגיון לפני רגע, עכשיו תהיה לנו אנרגיית האנרגיה המעגלית של ה-experiential way, כן, של מעגל החישה הקולקטיבי, ושוב, כל השורש יהיה דלוק, אבל עכשיו קצת בצורה שונה, ועוד הפתעות, תראו מה שקורה, ונוס משחררת לנו את שער 4, את שער ניסוח הנסחאות, טיפשות הנאורים, ולכן משתחרר ערוץ ההיגיון במיינד, וונוס קופצת, אומרת כן, וקופצת אל התהום, קופצת אל השער, שער 29 בסקר, דיאביסמה, לתהומי,
שער אמירת הכן. ואז הסקר על הדלוק שלנו, עם שער המיניות ועם שער הפרטים ועם שער, שער 14, ה-power skills, שההקשר המיני שלו זה התפרצות של אנרגיה בבת אחת, זאת אומרת, זה אנשים שעכשיו יש להם תגובה לסקס והם רוצים אותו עכשיו, אז עכשיו גם יש לנו את ה-gate of saying yes, שהוא מאוד מאוד מדבר על חוויות שקשורות ביחסים ובמיניות, הוא מסתכל על 46, שער אהבת הגוף, כן? אז יהיה לנו פה את אנרגיית הפורמט של ה-experiential way, עם השער הפלירטות וההזדקקות שמושיט את ידו למצוא את הפרטנר הנכון, 19, ו-54 שהנערה מתחתנת שרוצה את ההכרה שלה, וכל זה, נגיד כן, ונקפוץ לתוך התנסויות מיניות שבהן אנחנו נצטרך לשים לב לכל הפרטים, שער 9. אז... מה שהולך להיות לנו זה התחלות, סיומים, מחזורים, אמירת כן, אמביציה, כמו שאמרתי, סקשואליטי, רצון, הזדקקות, כישורי עוצמה וצמיחה. כל זה, אנחנו הולכים ליהנות מזה, כמובן אם זה בא אלינו מתוך האסטרטגיה והסמכות, ואם לא, אנחנו מסתכלים על זה. ואז, חברים, תראו מה קורה ב-4 באוגוסט, יופיטר משחרר גם את ערוץ האבסטרקט, את ערוץ המופשט במיינד, ונכנס לשער 6, פריקשן, חיכוך, אימות, שער הקונפליקט, שער האימות, במקלט השמש, השער שמסתכל על שער המיניות, והוא יהיה, יופיטר ישלוט בגלים הרגשיים שלנו ובגבולות של להיכנס או לא לתוכנו עד הראשון לספטמבר. כל האנשים שיש להם את 59 בדיזיין, beware, הולך להיות הרבה אקשן. ובאותו יום, בין 10 בבוקר ל-8 בערב, אנחנו נקבל את ערוץ המיניות כולו, ערוץ עשיית הילדים, שלכן אנחנו מצטיידים בכל מיני אמצעי מניעת ילדים, כי החסידה בפול פאוור כשהערוץ הזה נמצא בטרנזיטים, אז זה יהיה דפוס התנאי הקולקטיבי, 10 שעות של סקס, מיניות, דחף להתרבות, אמירת כן לדבר הזה, כניסה לפרטים, סיום מעגלים, מאוד מאוד מעניין, אז תהנו. ובחמישה באוגוסט, חברים, קורה את הטרנזישן הכי חשוב של השבוע, בשלוש לפנות בוקר, נפטון, מלך הים, שהיה כבר ברטרו בתקופה האחרונה, חוזר לשער 37, שער המשפחה, שער חברות, הוא הולך להיות שם חצי שנה, ידידיי, זאת אומרת, כל מי שזה נגע לו בדיזיין, ואני מכירה כמה כאלה באופן אישי, שיש להם את ה-40, אז עכשיו ה-37 חזר, נפטון חזר לערבב עם הקלשון שלו את המצולות העמוקות שיש בשער המעניין והמורכב הזה, שער השבטי הזה, ובחודש הקרוב גם יופיטר שנמצא בשער 6, אנחנו, מי שזה יתחבר לו, אז הוא ירגיש גם את 6 וגם את 37 כמובן, ואת כל ערוץ הקהילה. כאמור, נפטון יהיה פה חצי שנה לפני שהוא יחזור לשער הספקות, אז קודם כל זה מרגיע לנו קצת את המים, וכמובן שראינו, אנחנו רואים שכל ערוץ הקהילה מופיע כדפוס התנאי הקולקטיבי, כיוון שיופיטר, מרקורי עבר אליו, עובר אליו, כן, בימים בדיוק בין לבין, ואז תהיה חוויה חזקה של ערוץ הקהילה של כמה ימים, עם השש, כן, עם שער החיכוך, יהיה מעניין, חברים. אז המיינד קצת משתחרר לנו, אנחנו רואים שאכן הנודס נמצאים שם, אבל כרגע מי שאין לו חיבור ישיר, החל מהחמישה באוגוסט, כן, אז מי שאין לו חיבור ישיר לטרנסיטים, לא ירגיש את זה כל כך,
ירגיש את ההשפעה החיצונית, כן, וברור, והירח יעבור שם, ואולי עוד פלנטות, אבל לא באופן כל כך אינטנסיבי, כמו שהרגשנו את זה בתקופה האחרונה. אז זהו, פה אנחנו רואים את האלים שלנו, החברים שלנו מהאולימפוס, גוצ'י הלביש אותם בכל מיני אביזרים, אז הם חווים, הם כנראה רוצים לחוות מה זה אומר להיות בני אדם ולהיות חלק מהמטריקס הזה שהם בעצם ממתירים עלינו. אז אנחנו יודעים שבתוך המטריקס הזה הדבר היחיד שמחזיק אותנו זה אסטרטגיה וסמכות ושינה לבד. אז אני מזכירה לנו וממליצה לנו להמשיך לעשות את זה. וכמו שאמרתי, בואו נהנה מהשבוע האחרון, מהימים האחרונים, הספורים שיש לנו התנאיה קולקטיבית מנטלית כל כך חזקה. כל החברים שלי שאני רואה שזה מטריף אותם, לא רק מטריף אותם, אבל גם מטריף אותם, אני מאחלת לכם, לכל אחד מכם, שתדעו לנוק את האנרגיה הזאת כמה שאפשר, ולשחרר אותה באהבה, וכל מי שנפטון הולך ליפול עליו, אני משתתפת בצערכם, אבל אני בטוחה שגם יש בזה דברים טובים. אז נראה איך נעבור את החצי שנה הזאת. זהו, שיהיה לנו אחלה בוקר ואחלה שבוע ונשיקות. ביי ביי.